שוכן במרומים תרצה מנוחה נכונה על כנפי במעלות קדושים ותורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים חללי השואה באירופה שנהרגו ושני חתו ושני שרפו ושני ספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים בעבור שכל הקהל מתפלל לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהא מנוחתם ויעמדו לגורלם לקץ הימים.